תודה רבה לך, שמעון. כמעט ברלין, אנחנו מירושלים, המשדר המרכזי, אנחנו מתחילים. שלום לכם מירושלים וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9, אנחנו פותחים כאמור עם המתיחות הביטחונית בדרום ובצפון, אמש ירי טילים לעבר יישובי עוטף עזה, מערכת כיפת ברזל מיירטת רקטה אחת, ובגבול הצפון לוחמי יחידת מגלן חיסלו 4 מחבלים שהניחו מטען על קו הגבול עם סוריה. הנה דברים שאמר היום שר הביטחון בני גנץ. הלילה גם בדרום, בעקבות רקטה שנורתה מרצועת עזה, צה"ל הגיב בעוצמה על מטרות נדרשות של חמאס. גם בצפון חוסלה חוליה שניסתה לפגוע באזרחים במרחב רמת הגולן. אנחנו דרוכים בגבול הצפון, רק אויב שאין לו שום היגיון ינסה לבחון את הכוח של צה"ל לפעול. יפעלו נגדנו, נפעל בכל העוצמה בחזרה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום, ערב טוב. שלום. אתה עם סיכום הלילה הנפיץ הזה? כן, קודם כל, לפני זמן קצר, רק שנסכם את האירועים בדקות האחרונות, מפרסם צה"ל את דבר מציאתם של מספר כלי נשק שהיו בידי החוליה הזאת, כולל מספר מטענים, לפי הרכב חומרי הנפץ, שאותה פיצחה יחידת יהלום, יחידת ההנדסה של צה"ל. למעשה מדובר בכלי נשק או בחומרי חבלה שהגיעו מאיראן. לפיכך הנחת העבודה בצה"ל, מערכת הביטחון, שהחוליה הזאת עשתה דרכה מאיראן, לא מדובר בכוח סורי, גם לא בכוח של החיזבאללה. זאת לא התגובה של החיזבאללה שהוא מאיים. וכאן נחזור אחורנית. כבר 10 ימים צה"ל דרוך ופרוס לאורך כל הגזרה. והיה ברור למעשה פרוס לאורך הגזרה אחרי אותה תקיפה מיוחסת לישראל בדמשק, כשחיזבאללה אימו בעצם להגיב על התקיפה הזאת. נכון, אבל צה"ל בחוכמתו הרבה לא רק לקח את הגבול שבין ישראל ללבנון, את כל 130 הקילומטרים, אלא גם בעקבות מידע מודיעיני וגם בעקבות מידעים אחרים, מתפרס גם לגבול רמת הגולן. הפעם, לפני 10 ימים, מגיעה חוליה של כמה אנשים, מסתווים כרועי צאן, והם עושים דרכם לעבר מוצב צה"ל נטוש, מוצב שבו הייתה פעילות של בית חולים שדה לטובת חולים ופצועים מסוריה. כלומר, במסגרת פעילות שכנות טובה. כמה ציני הדבר. והאירועים הללו הולכים ושווים, תצפיתניות של צה"ל מתחילות לעקוב אחריהם, כולל מל"ט של חיל האוויר. אמש, 20:00, בדיוק עכשיו לפני 24 שעות, התצפיתניות מגלות את החבורה הזאת, מתחילים מעקב מאוד משמעותי עליהם. בתוך כך שוכב לו מערב, שוכב, תרתי משמע, של יחידת מגלן, כפי שאמרת. בתוך השטח, שבוע ימים, ראי איזה כוחות צריכים להיות לכך, בתוך השטח מסתווים כדי לנסות ולאתר ולפגוע בחוליה הזאת. אמש, ב-23:00, מזהים את החוליה הזאת עם כלי הנשק שלהם, עם חומרי החבלה שלהם, כאשר הם מגיעים עד למרחק 25 מטרים מגדר המערכת. באותה הנקודה ממש, גם מל"ט של חיל האוויר, מטוס ללא טייס, יורה מספר טילים, גם כוח מגלן, גם יחידת צלפים, מחסלים את החוליה הזאת, ובסופו של דבר האירוע הזה מסתיים, אבל בהחלט עדיין בצה"ל דרוכים לקראת התגובה של החיזבאללה, שהיא כנראה בוא תבוא. כן, דרוכים, כשלמעשה עד עכשיו לא לחלוטין בטוחים שמדובר בחוליה של חיזבאללה, כי אנחנו יודעים שבדרום הרמה שם נמצאות לא מעט קבוצות, המורדים הסורים, אנשי דאעש, עוד לא לגמרי בטוחים שחיזבאללה הוא זה ששלח את אותם האנשים. לא, הם בטוחים דווקא להפך, שלא חיזבאללה שלח אותם, אלא באמת, כמו שאמרנו, שמדובר בחוליה איראנית, בחוליה שלא קשורה לצבא הסורי. אלו שתי נקודות ההנחה הברורות ביותר. מדובר באזור של תל פארס, דרום רמת הגולן, פחות שומעים על כך. אנחנו מדברים על קונטרה, על הכפר חדר, על האזורים הצפונים של רמת הגולן. הפעם ניסו להטעות אותנו, אבל באמת פעילות מבורכת. באשר לדרום, אירוע נקודתי, סוררים מאוד, שוב, ניצול ציני. אמש ב-20:00 פתחו את הדרייב-אין. לראשונה בשדרות דרייב-אין, בית קולנוע, עם כל התקנים של התו הסגול, ואז מחבלים ברצועת עזה משגרים רקטה. הרקטה הזאת מיורטת בידי מערכת כיפת ברזל, האירוע הזה עובר בשלום. כשלפחות בגבול סוריה צה"ל כן שומר על סוג של הרתעה. קובי, אתה תשוב אלינו בהמשך. תודה רבה.
ברקע המשבר העמוק שאליו נקלעו בתי החולים בעקבות הירידה בהיקף הפעילות בגל התפרצות הקורונה הראשון, שיגרו הבוקר מנהלי בתי החולים הממשלתיים מכתב חריף לוועדי העובדים הגדולים במערכת הבריאות, שבו אימו כי יוציאו לפועל פיטורי עובדים בתאגידי בתי החולים אם יימשך המשבר ואם לא יימצא פתרון. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ביטל. אנחנו למעשה מדברים על גירעון של מיליארדי שקלים שנובע בירידה בהיקף הפעילות של בתי החולים בגל הראשון של הקורונה. כן, למעשה בגל הראשון של הקורונה, ההנחיה של משרד הבריאות הייתה לבתי החולים לעצור מיד כל הפעילות האלקטיבית, כל פעילות שהיא לא קורונה, כדי למנוע הגעה של מטופלים לבית החולים, וכדי לבסט את כל מכונות ההנשמה, את כל חדרי הניתוח, את כל מערך הרפואה הפנימית גם, לטובת חולי הקורונה. המשמעות הזאת שבעת הזאת לא היו פשוט בדיקות, לא נעשו פשוט טיפולים, לא עשו ניתוחים שלא דחופים, חולים נמנעו מלהגיע לבתי החולים. המשמעות היא שבתי החולים לא הרוויחו כסף. על כל הליך רפואי שמגיעים מקבלים כסף מבתי החולים, ממשרד הבריאות, וכשההכנסות לא היו, בעצם כבר לא נשאר להם כסף לשלם, ולכן אפילו בהדסה אומרים שכבר אין להם, הם לא מסוגלים בחודש הקרוב לשלם משכורות לעובדים שלהם בחודש הבא. כך ששמענו בחודש האחרון, חודשיים האחרונים, לא מעט הבטחות והתחייבויות של משרד הבריאות שדיברו על אותם כספים שיעבירו לבתי החולים, אבל בפועל בתי החולים אומרים, הכספים לא הגיעו, חוץ מהבטחות לא נשאר לנו כלום, ועם ההבטחות הללו פשוט לא נוכל לשלם משכורות. כן, אפשר לגמרי להבין, ובתוך כך מספר בדיקות הקורונה מוסיף להיות נמוך. אתמול פוענחו כ-10,000 בדיקות והובחנו 713 חולים בלבד. קשה מאוד להסביר מה קדם למה, הביצה או תרנגולת, מכיוון שבואי לא נשכח, יום חמישי האחרון 9 באב, יום רביעי ערב 9 באב, שישי שבת סוף שבוע, יום ראשון חג הקורבן לדרוזים ולמוסלמים, כך שאלו רצף של ימים ארוכים שבהם אוכלוסיות הדירו רגליהן לבדיקות הקורונה, הדיפו שלא להגיע להיבדק. אנחנו גם יודעים לומר שהתנאים לקבלת בדיקות מאוד מאוד הוקשחו, רופאי המשפחה בקופות החולים ממש מערימים קשיים כשמבקשים להיבדק, אלא אם כן יש לאותם נבדקים תסמינים מובחנים לקורונה, ולכן אנחנו מגיעים לנתונים הללו. אגב, אפשר לראות שנכון לעכשיו, כ-13,000 בדיקות נכון לשעה 6:50, כבר יש כ-1,000 ומשהו חולי קורונה מאומתים רק היום הזה, כך שאפשר להניח שמחר אנחנו נתעורר בבוקר ונגלה כעוד 1,700 חולים חדשים, שזה כבר מתקרב למספרים שאנחנו רגילים לראות מהשבוע, שבועיים האחרונים, שמגיעים לקרוב ל-2,000 חולים חדשים בכל יום. כן, כשפרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו, ממליץ היום בפני קבינט הקורונה להסיר הקלות בסופי השבוע ולפתוח גני משחקים. מתי התקבלו למעשה ההחלטות? כן, בישיבת קבינט הקורונה מתרחשת סיטואציה די משעשעת או די תמורה, כאשר דווקא רוני גמזו הוא זה שבא ואומר, בואו נקל על ההקלות, בואו נאפשר, נבטל את הסגר, נבטל כל מיני הגבלות שנתנו, גם פתיחת גני שעשועים, ובשעה ששרי הממשלה, שרי קבינט הקורונה דווקא פועלים כן להחמיר את ההנחיות. אתם מבינים שיש מספר חלופות, כאשר רוב החלופות שנבחנות היום הם דווקא כן להגביר את ההגבלות, וזה מכיוון שנכון שצהרנו ודיברנו על כך גם בשבוע שעבר, גם בתחילת שבוע שעשתה אדלשטיין, ולמעשה השטחנו את העקומה. הבעיה היא לא עם השטחת העקומה, כי 2,000 חולים ביום, גם אם הנתון הזה לא עולה בצורה מערכית אקספוננציאלית כלפי מעלה, זה עדיין נתון גבוה מאוד של כן. חולים חדשים. ולכן הממשלה רוצה דווקא לנצל את ימי סוף אוגוסט, סוף החופש הגדול, כדי לעשות סגר, כדי למנוע התקהלויות, וכדי אולי לנסות להביא לכך שבראשון בספטמבר הנתונים יהיו הרבה הרבה יותר נמוכים. כן. לא מספיק רק להשטיח את העקומה, אלא להוריד את האר, את אותו מקדם הגנה. כשלא רק פרופסור גמזו מבקש להוסיף איזשהן הקלות, גם יושבת ראש ועדת הקורונה, יפעת שאשא ביטון, דורשת לתת מתווה לחזרה לפעילות של עולם התרבות. כן, פוליטיקה זה דבר מדהים. אז יש ככה שכבר הספרדנו אותה כבר 3-4 פעמים. אני חושב שלא היה יושב ראש ועדה בכנסת שקיבל כל כך הרבה מכתבי פיטורים וקיבל כל כך הרבה צרכות עם יושב ראש הקואליציה שאתה מפוטר מחר, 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 מחר.
יפעת שאשא כנראה כאן, אתמול היא זוכה להפגנה מאוד מאוד יפה אולי, אפשר לומר, מחזקת, מגיעים אליה לא מעט גורמים של אותם בעלי המקצוע, בעלי אולמות אירועים, בעלי התרבות, ובאים להצדיע לה מחוץ לפתח ביתה, כאשר גם היום היא אומרת, לא ייתכן שעולם התרבות יהיה באפס, לא ייתכן שלא יהיה שום מצווה שיאפשר קיום של תרבות, של קונצרטים או ישיבה באולמות בריחוק ובתנאי תו סגול. בעצם היא אומרת מה שרוני גמזו אומר פשוט, רק שהוא לא פוליטיקאי ולכן אולי יותר מקשיבים לו, אני דורש קריטריונים, אנחנו דורשים להבין בצורה ברורה שהציבור יבין מדוע אי אפשר לראות קונצרט או הצגה טובה, מדוע אותם עולם אנשי התרבות לא יכולים לעבוד, כאשר יינתנו קריטריונים, בעצם היא דורשת לקריטריונים ברורים ומובחנים שיבהירו איך כן מותר לעשות ולא רק מה אסור לעשות. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך על הדברים, תודה. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר היום קשה לקטוע את שרשראות ההדבקה כשיש אלפי חולים מדי יום, ובתוך כך פרויקטור הקורונה פרופסור רוני גמזו ביקש היום מהציבור לגשת ולהיבדק עם הופעת כל סימפטום. הנה. שלום, יש לי בקשה אחת אליכם, אל כולנו. ברגע שיש לנו סימפטום, חשד לקורונה, זה השלב שבו אנחנו צריכים לשמור על עצמנו, בידוד, אבל גם בדיקה. חשוב ללכת להיבדק, וכמה שיותר מהר ללכת להיבדק. זה ישמור עלינו, על חברינו, על המשפחה שלנו, על הילדים, על ההורים שלנו. לא לחכות. הבדיקה מהירה, התשובה מהירה, הכל בקופות החולים ובזמינות מלאה. אז קדימה, בואו ננצח את הקורונה, כולנו ביחד. כן, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לעדכונים פוליטיים ולומר שלום וערב טוב לך, הלל ביטון רוזן כתבנו, כאמור על רקע הדיווחים המתגברים בהליכה לבחירות. אתה פוגש היום את שר האוצר ישראל כץ ומנסה להבין ממנו האם הם יתרצו ויגיעו לפשרה עם כחול לבן בעניין התקציב. נכון מאוד, אז באמת אנחנו היום נפגשנו עם שר האוצר ישראל כץ, וגם אותו אנחנו כמובן שאלנו למעשה, האם המשבר הקואליציוני הזה יש בו מין הליכה לבחירות, האם באמת שאלנו אותו עדיף ללכת לבחירות מאשר להעביר תקציב דו-שנתי, שזה בעצם לכאורה סלע המחלוקת. מתוך הדברים אנחנו גם משוחחים היום עם בכירים בכחול לבן שאומרים שלא רק הדבר הזה הוא בעצם מחלוקת בין הצדדים. ייתכן מאוד שאם הליכוד בסופו של דבר יצביעו ביום רביעי הקרוב על פסקת ההתגברות שהם בעד הדבר הזה, זה יאותת לכחול לבן שפני מדינת ישראל הם לבחירות ולרבות מפלגת הליכוד. אז באמת כפי שפתחת ואמרת, היום גם בשיחה שלנו עם שר האוצר ישראל כץ, אנחנו שאלנו הדבר שבעצם נוגע לא במקום הקרוב ביותר, זה בעצם העברת התקציב. כן. כזכור, העברת התקציב צריכה להתבצע עד ה-25 באוגוסט הקרוב. לכך, שר האוצר השיב לנו שהדבר הזה ברור שלא יקרה, ואת תשובתו המלאה, בואו נצפה בקטע המלא. אני מתואם עם ראש הממשלה, הוא צריך עם בני גנץ להגיע להסדר הפוליטי. הם חתמו ביניהם. אני בניתי... חתמו על תקציב דו-שנתי. כן, אבל הם חתמו שזה יהיה עד ה-25 לאוגוסט, וזה כבר לא יקרה. אז לכן, בדבר הבסיסי, בגזע, לא בענפים, חוק להערכת הדדליין ב-25 אוגוסט. חייבים, אם לא יהיה חוק להערכת הדדליין. מדברים על זה? היעד האחרון. אם לא, אז יש בחירות. אם עד 25 לאוגוסט לא מעבירים תקציב ולא משנים את החוק, מערכת הבחירות מתחילה. דוח, כאמור, אנחנו נשדר את הרעיון המלא עם שר האוצר ישראל כץ בהמשך המהדורה. אנחנו לעניין הבא, דוח מבקר המדינה שמתפרסם היום מצביע על כך שהמנהל האזרחי מתנהל בצורה פרימיטיבית. בדוח נחשפו פערים בין החלטת הממשלה לקידום המנהל האזרחי לבין המצב בשטח. ובנוסף התגלה כי אין מבקר פנים למנהל כבר 8 שנים. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, את עם הפרטים. יפעת, את איתנו? אוקיי. אנחנו איבדנו את הסאונד, אז אנחנו נשמע דברים שאומר היום בעניין הזה מנכ״ל מועצת ישע, יגאל דילמוני. הנה. מדברים על כך כבר שנים, לא יכול להיות שגוף צבאי ינהל חיים של כמעט 500,000 אזרחים ישראלים שגרים ביהודה ושומרון. זה יוצר אפליה בשירות
ובזכות שלנו ובתנאים שאנחנו חיים פה במדינת ישראל כלפי שאר האזרחים. רק החלת הריבונות הישראלית ביהודה ושומרון תפתור את הבעיה הזאת ותחפיף את כל האזור הזה תחת משרדי הממשלה, וככה התושבים שלנו יקבלו את השירות כמו כל אזרח אחר במדינת ישראל. נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות דחתה את בקשת ההצטרפות כידיד בית המשפט שהגיש ארגון תורת המדינה בנוגע לדיון בבגץ הבוגדת שהתקיים ביום שלישי השבוע, ומצטרף אלינו עורך הדין יוסי פוקס. שלום, ערב טוב. תסביר לנו במה מדובר. תראו, בשתי מילים, חוק יחסי ממון בין בני זוג בעצם קובע שכל רכוש שצברו בני הזוג במהלך נישואיהם בעצם שייך להם במשותף. זה לא חל על נכס, למשל, שמישהו הביא איתו לנישואין, נגיד מירושה. ופה מקרה, למעשה, שלא היה צריך להגיע לכותרות, הגיע לבית הדין הרבני האזורי, ובו נקבע, למשל, לגבי נכס מסוים, שבעצם, על אף שהבעל הביא אותו אמו בירושה, היות ונעשה בו שיפוץ מסיבי, אז זה כבר נחשב חלק מהרכוש המשותף, וזה לכן צריך להתחלק. הבעל ערער לבית הדין הרבני הגדול, ובית הדין הרבני הגדול בעצם אמר, השיפוץ היה קטן, ולכן חל הכלל שנכס שהובא בירושה ולא נצבר על ידם במשותף שייך לבעל. לכאורה הדבר הזה לא צריך לעניין אף אחד. אלא מה? שני דיינים בבית הדין הרבני הגדול החליטו להתייחס מעבר להכרעה המשפטית, גם לנושא הזה שהיות והאישה הזאת בגדה בבעלה, אז יכול להיות קשר מבחינתם בין זה לבין זכויות רכושיות, ו... נאמר את זה כך, כנראה לא הייתה לו כוונה להעניק לה את הנכס הזה בגלל שהיא בגדה בו. אז מה אנחנו, למה אנחנו מדברים למעשה על הבגדה? אני אסביר מה שקרה. מה שקרה זה שבפועל, שוב, לא היה לזה שום קשר לתוצאה המשפטית, אבל האישה עתרה לבגץ, וגם בגץ דחה את זה, אבל היה דעת מיעוט. דעת מיעוט שבאה וקבעה שגם שלא היה לזה השפעה על תוצאת פסק הדין, אבל שני הדיינים האלה חרגו מהנהוג בכך שהם קבעו לכאורה שיכול להיות קשר בין נאמנות של אישה לבעלה לבין הזכויות הרכושיות שלה. ולכן בעצם כשהוגשה בקשה לדיון נוסף, אגב, דבר שאמור להתקיים רק כשנקבעת הלכה. זה משהו תקדימי, אגב? לא נוהלו דיונים כאלה? כל הזמן, בכל הזמן הם מתנהלים, גם בבתי משפט לענייני משפחה וגם בבתי דין רבניים. אין בזה שום דבר מיוחד, חוץ מזה שארגוני אנשים ניצלו את ההזדמנות לקפוץ על הדבר הזה של אותן אמירות של הדיינים, שכמו שאני אומר, הם לא השפיעו על פסק הדין, ובעצם ביקשו דיון נוסף. אגב, דיון נוסף אמור להתקיים כשיש הלכה שנקבעת, הלכה תקדימית. בעצם לא נקבעה הלכה תקדימית, אבל בגלל אותן אמירות של הדיינים, אז זה הפך להיות דבר מאוד, אייטם מאוד מעניין, והבגץ מחר ידון בעניין הזה, ויש כמובן חשש, כפי שארגוני אנשים עטו על העניין הזה, בצד הארגוני התורה והאלה שרוצים לשמור על המשפט העברי, הם דואגים ממצב הפוך, שבו יעשה איזשהו ניתוק בין דברים שהם כן חלק מתא משפחתי ונאמנות של בני הזוג, וניתוק בין זה לנישואין. למשל, ארגוני אנשים אומרות שאין שום קשר בין הדבר הזה, בנאמנות לבין רכוש, וסוגיה מעניינת. כן, מעניין לראות גם מה קורה עם דעת מיעוט, ואיך זה ישפיע על משפטים אחר כך. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך. תודה. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר היום שתקציב חד שנתי הוא צו השעה וחייב לעבור מיידית כדי לדאוג לכסף לאזרחים ולמערכות החינוך והבריאות כדי שיתפקדו, בעוד שתקציב דו שנתי משמעותו גזרות וקיצוצים. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים על קו הטלפון. כן, אי הסכמה בין נתניהו לגנץ נמשך גם היום. צריך להגיד שהאמת, אם בנימין נתניהו זה בלתי אפשרי לעשות היום תקציב עד סוף 2021 עם כל האי-וודאות שקיימת, כל הכלכלנים שתומכים בתקציב דו-שנתי, או שהם טועים מאוד, או שהם מוטי אג'נדה, אפשר להגיד את זה. יש את חוק ההסברים שצריך להכניס לו הרבה אלמנטים, יש רפורמות שצריך לעשות כדי להזיז את המשק קדימה. איך אפשר מהיום להכניס רפורמות לתקציב דו-שנתי ל-2021 כשאין לנו מושג מה קורה? הרי רק לפני חודש התחזית צמיחה של 2021 הייתה 5-7%, היום אנחנו מדברים על 2% בלבד צמיחה ב-2021. אלה הפרשים דרמטיים, אי אפשר ממש לתכנן כזה דבר לטווח ארוך. עכשיו צריך להגיד פה דבר נוסף.
יש פה את השרים של הליכוד שעובדים על המשרדים שהם על תקציב חד שנתי. השרים של כחול לבן עובדים על תקציב דו שנתי. הממשלה פה מפורדת ומפוררת גם בהקשר הזה, ומסתכלים עלינו בעולם, מסתכלים עלינו סוכניות דירוג. יש חשש כבד להורדת דירוג האג"ח של ישראל. בארצות הברית כבר הורידו את תחזית דירוג האג"ח לשלילית, את התחזית עצמה. אם זה יקרה גם לנו, יהיה לנו קשה לגייס כסף, אנחנו נגייס אותו בריביות הרבה יותר גבוהות, דווקא בזמנים שכנראה כן יצטרך לגייס כסף כדי לממן את הגירעונות ואת כל התוכניות. עכשיו, לכל זה מצטרף היום תקציב, מצטרפים תקציבים נוספים, בעצם אנחנו קוראים להם קופסאות מחוץ לתקציב, הרי אין לנו בעצם תקציב, אז מה עושים כשרוצים תקציב נוסף לביטחון 3 מיליארד שקלים שנתניהו רוצה? אז עושים איזשהו חוק מיוחד, מעין קופסה מחוץ לתקציב, ו-4 מיליארד שקלים לחינוך ל-2021 שצריך, ו-30 מיליארד עכשיו רוצים לתשתיות. כל הדברים האלה מחוץ לתקציב, וכשאין תקציב אין כיוון לממשלה, זה נראה רע כלפי העולם, יש לזה משמעויות הרסניות, ובואי נשמע באמת מה אומר ראש הממשלה בנושא הזה. אבל אנחנו יכולים, אני אומר את זה באחריות, אנחנו יכולים להתגבר על עיקר המשבר הכלכלי. לצורך זה אנחנו צריכים להזרים עכשיו, בטווח קצר, בטווח מיידי, אנחנו צריכים להזרים כסף לתקציב לשלושה חודשים, מקסימום 4 חודשים. אנחנו לא יודעים, ואף אחד לא יודע, איך תראה התמונה הכלכלית העולמית והמקומית שלנו בטווח גדול יותר מזה. זה הדבר הנכון לעשות. אני אומר לך גם היום, צריך להעביר עכשיו, לטובת הכלכלה שלנו, תקציב קצר מועד, מהר. להעביר אותו, להזרים כסף לכלכלה, כדי שנניע את גלגלי הכלכלה. בהמשך יהיה לנו תקציב לשנה שתבוא, בוודאי שאיננו יכולים כרגע להתחייב על שנה וחצי, זה חוסר אחריות. וזאת ההחלטה, זה הכיוון שאליו אני הולך. אין שום סיבה שהדבר הזה לא יתבצע. אין שום סיבה להתנות את העברת התקציב בשיקולים פוליטיים. לא אני עושה את זה. אם מחר אנחנו מביאים את התקציב והוא מוכן. אגב, התקציב מוכן. תקציב הקצר הזה, המיידי, להזרמת כסף לכלכלה, מוכן. יכולים לשים אותו מחר. בשולחן הממשלה, נגמר המשבר, אין בחירות, אין כלום. זה הדבר שצריך לעשות אותו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחרי אני עם הרעיון המלא עם שר האוצר ישראל כץ, וגם עם הדוח של מבקר המדינה שמותח ביקורת על מוכנות צהל והעורף למלחמה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם פרסום ראשון בחדשות 20. חוק החרם שחוקק בשנת 2011 ועד היום לא יושם בעקבות פניית חדשות 20. עכשיו יש בשורה חדשה בעניין הזה. הלל ביטון רוזן, אנחנו עוברים אליך ואתה עם הפרטים. כן, ליטל, אז באמת, כפי שאת אומרת, פרסום ראשון, אפילו פרסום ראשון כפול, תכף אני אפתיע אותך ואת הצופים עם פרסום ראשון נוסף, שיוצא היום מלשכת שר האוצר במהלך הרעיון עם חדשות 20. אז באמת, כפי שפתחת ואמרת, חוק החרם חוקק בשנת 2011, אבל עד היום, 9 שנים לאחר מכן, בעצם הביצוע שלו לא יוצא אל הפועל, מהסיבה הפשוטה שהוא לא הגיע עדיין לוועדת חוקה. איזושהי תקלה בירוקרטית שלא השכילו ולא הגדילו לפעול ולתקן במרוצת השנים. אז אנחנו באמת חקרנו את הנושא ועברנו על אותו חוק, ואז באמת נתקלנו בסעיף 3ב, שאומר שגם שר המשפטים וגם שר האוצר בעצם בסמכותם להעביר את העניין לוועדת חוקה, ובעצם להפעיל את אותו חוק שיטיל סנקציות על ארגוני חרמות, ארגוני BDS, ארגונים אנטישמיים שפוגעים במדינת ישראל הלכה למעשה. היום ברעיון עם השר כץ הוא אמר שברגע שאנחנו פנינו, כפי שפרסמנו אתמול בערב אצלנו בדיגיטל, ברגע שפנינו הוא הנחה מיד את בכירי המשרד לפעול ולהפעיל את אותו חוק החרם. אז זה בעצם הפרסום הראשון שאנחנו מדברים עליו. ויתרה מכך, עוד בשורה נפלאה ומשמחת שיוצאת היום משר האוצר, על כך שהוא הנחה להקפיא את כלל העברת המענקים למחבלים ערבים בעלי אזרחות ישראלית שמרצים עונש מעצר בגין רצח וניסיונות רצח של יהודים. ויתרה מכך, הוא מתכוון לחוקק חוק, לקדם חקיקה של חוק
כבר בשבוע הקרוב, שבעצם תאגן את הדבר בחקיקה. Mm-hmm. שתי בשורות נפלאות שאנחנו מיד נצפה בהם, כן. בריאיון כאמור, המלא אתה, עם ישראל כץ. כן, אתה כאמור, הלל, מדבר איתו גם על המענקים לציבור, גם על ההפגנות של בעלי העסקים שנענקים בצל משבר הקורונה. כל הדברים הללו בריאיון שישודר ממש עכשיו. הנה. אדוני שר האוצר, ישראל כץ, שלום. ערב טוב. ברקע הדיווח על משבר קואליציוני והדיווח על כך שמדינת ישראל עלולה ללכת שוב לבחירות, מה יותר גרוע בעצם? תקציב לשנה וחצי או בחירות נוספות? ללא אלטרנטיבות. קודם כל אנחנו נגד בחירות, ואנחנו בעד התנעת הכלכלה הישראלית, ואין דרך אחרת. מאשר להביא עכשיו מיד את התקציב שהכנו לשנה הזאת, תקציב בלי גזרות, בלי העלאת מיסים, הוא מקביל לכל סיוע הקורונה שהוצאנו לדרך בחקיקות בכנסת, והכספים התחילו להגיע לחשבונות, וצריך עכשיו להשלים את התקציב עם חוק הסדרים, שייתן תנופה, צמיחה, הורדת רגולציות, הוזלת יוקר המחיה, כדי שגם הסיוע הנרחב לסחירים, לעצמאים, לבעלי עסקים, המענקים האישיים, כל זה יקרה בשנה הזאת, ומקביל התקציב וחוק ההסדרים צריכים מיד להגיע לממשלה, והכנסת צריכה להעביר אותם, כדי לחזק את הכלכלה. כל הרעיון הזה של תקציב, שלב וחצי וכו', זה סתם ויכוח פוליטי. יותר מדאיג את אנשי כחול לבן, מה יהיה במרץ הבא? אם עכשיו נעביר תקציב, ואם לא יעבור תקציב במרץ הבא, אז עלול להוביל לבחירות. אני לא חושב שצריך בחירות במרץ, אני לא חושב שצריך בחירות עכשיו. וצריך ללכת בדרך נכונה. אני שמחתי לשמוע את ראש הממשלה היום, שהוא בעצם מקבל את הגישה שלי, אני פניתי אליו. ואמרתי לו, בוא, דיברתי על יום ראשון אפילו, אבל אפשר עוד כמה ימים, תאפשר לי להביא את התקציב, את חוק ההסדרים. באמת ראש הממשלה גם הודיע היום חד משמעית שזה מה שצריך לעשות, ואני חושב שזו הדרך לייצב את הממשלה ולטפל באזרחים. כל דבר ראש הממשלה מעריך את דעתך. אם הוא יבוא ויגיד לך, ישראל, האופציה של העברת תקציב לשנה אחת לא עומדת על הפרק, ניסינו, או בחירות, או תקציב לשנה וחצי. מה תמליצו לעשות? אני מתואם עם ראש הממשלה. הוא צריך עם בני גנץ להגיע להסדר הפוליטי. הם חתמו ביניהם. אני בניתי... חתמו על תקציב דו-שנתי. כן, אבל הם חתמו שזה יהיה עד 25 לאוגוסט, וזה כבר לא יקרה. אז לכן, בדבר הבסיסי, בגזע, לא בענפים... חוק להערכת הדדליין ב-25 לאוגוסט. חייבים, אם לא חוק להערכת הדדליין... מדברים על זה? אם לא, אז יש בחירות. אם עד 25 לאוגוסט לא מעבירים תקציב ולא משנים את החוק, מערכת הבחירות מתחילה. להערכתך, בשלושה שבועות הקרובים שנשארו לנו, החוק יעבור? מה הסיכויים שלו לעבור? אני הצעתי גם להעביר את התקציב, וגם לדחות את החקיקה, וממשיך להידבר איך אנחנו נעשה את זה בדיוק. לצערי, בני גנץ לא נענה להצעת הפשרה הזאת. ולי ברור לחלוטין, כשר אוצר, כמו שברור לראש הממשלה, אנחנו חייבים עכשיו, אחרי שחיזקנו רגל אחת של הסיוע הישיר לאזרחים ולעסקים ולעצמאים, חייבים עכשיו לחזק את כלכלת ישראל בתקציב. אני הבאתי 40 חוקי הסדרים, עם רפורמות אדירות, עם תחרות, עם המון דברים. אני רוצה להעביר את זה. אני לא חושב שהדרך הנכונה זה לדחות את זה. צריך גם סיוע וגם תוכנית כלכלית עם צמיחה ועם שאר הדברים, כדי שבעוד שנה או מתי שיגמר המשבר הבריאותי, ישראל תהיה מבחינה כלכלית במקום הרבה יותר גבוה, ותהיה מדינה מובילה בעולם. במסגרת התוכנית מענק לכל אזרח, גם מחבלים ערבים בעלי אזרחות ישראלית צפויים לקבל אותו. אנחנו פרסמנו בערוץ 20 את הדבר הזה, שגם יושב ראש ישראל ביתנו פנה אליך בעניין. האם אתה מתכוון לפעול כנגד הדבר הזה? אני התוודעתי לעובדה הזו דרך חבר הכנסת ליברמן. גם אנשיו תמכו בחוק, אנשים כולם תמכו בחוק, לא היו מודעים לכל הפרטים. אני נגד לשלם למחבלים ולתומכי מחבלים. פנינו לביטוח הלאומי. וביקשנו להקפיא, ומקפיאים כרגע את הנושא הזה. ואני יוזם עכשיו חקיקה מהירה בכנסת, שאחד מחברי הכנסת יעלה הצעת חוק פרטית, אנחנו נתמוך בה, כדי לוודא שהמחבלים האלה והתומכים שלהם לא יקבלו את התשלום הזה. זה יקרה כבר בימים הקרובים, אותה הצעת חוק? אנחנו פועלים כדי לקדם את זה, ולעכב בינתיים את התשלום הזה. אתמול פרסמנו בערוץ 20 שחוק החרם שחוקק בשנת 2011 לא מיושם עד עכשיו, בגלל סעיף שאומר שגם שר המשפטים וגם שר האוצר, אתה אדוני, בעצם יכולים להפעיל אותו. האם בכוונתך לפעול? אני התוודעתי היום לעובדה והנחיתי מיד, ממש לפני הרעיון הזה, הנחיתי מיד להעביר את זה, מיד לנסח ולהעביר,
ולקדם את חוק החרם, שהוא חוק חשוב מאוד, ואני הולך לתמוך ולגבות בכל העוצמה את העברת החוק הזה. שלושה בכירים במשרד האוצר הודיעו שהם מסיימים תפקידם. יכול להיות שאיפשהו הדרג הפקידותי מנסה לאותת משהו לאדוני? פקידי האוצר מטבעם הם מתגלגלים. הם באים כאן לתקופה ועוברים למקומות אחרים. אין צינון, יכול להיות שצריך לשקול גם את הדברים האלה. בכל מקרה, אין כאן שום מסר. כל אחד הולך לדרכו וכל מי שצריך להיות כאן גם כן נשאר. והכי חשוב, אני כשר אחראי על המדיניות כאן. אני מקיים דיונים, אני שומע את הדברים, אבל מקבל החלטות. ברגע שמתקבלות החלטות, כל הפקידות כאן מתיישרת ומבצעת ההחלטות, כמו בעניין התקציב. סיום, אדוני השר, אזרחי ישראל כרגע מודאגים. בסופו של דבר, נגיף הקורונה בעזרת השם יחלוף, ומה שישאר ככל הנראה זה משבר כלכלי. יש לך איזושהי בשורה מרגיעה עבורה? אנחנו נסיים את המשבר הזה כמדינה עוד יותר חזקה ממה שהיינו, כי אנחנו נוקטים בפעולות הנכונות, גם בסיוע, גם בקידום הכלכלה והצמיחה, וגם במיקוד, בדיגיטציה, בתחומים שהם תחומי העתיד אחרי הקורונה. העולם אחרי הקורונה, גם העולם הכלכלי יהיה שונה, ומי שלא יבין את זה הוא יישאר מאחור. ואני פועל, ואנחנו פועלים, כדי למקד את עצמנו בדיוק במקומות שאנחנו צריכים להיות, ושם המקום שבעזרת השם אנחנו גם נהיה. אדוני שר האוצר, ישראל כץ, תודה רבה. תודה רבה. כן, ויש עוד לא מעט עבודה לפניהם. אנחנו לעניין הבא. דוח מבקר המדינה קובע ל-28% מהאוכלוסייה בישראל, כ-2.6 מיליון בני אדם. אין מיגון תקני מפני ירי רקטות בסמוך למקום המגורים. כך עולה מהדוח השנתי שהגיש היום מבקר המדינה מתניהו אנגלמן ליושב ראש הכנסת. הדוח מצביע על ליקויים בהיערכות של העורף למתקפה, ומעריך כי מספר האיומים האוויריים על ישראל עומד על מאות אלפים. קובי פינקלר, אתה חזרת אלינו. איך מגיב הצבא לדוח הזה? הצבא מגיב בשני מישורים. למעשה יש את הצבא ויש את מערכת הביטחון. הצבא אומר שהוא בראש ובראשונה לומד את הדוח. אלו לא דברים חדשים, אלו דברים שנבדקו כבר בעבר, והוא יכול ויודע להתמודד עם הדברים הללו. כיוון שרוב עיקרו של הדוח הזה מופנה למעשה כלפי מערכת הביטחון. ולכן ליבת הדוח וליבת התשובות כאן נמצאות בידי מערכת הביטחון, ואני שוחחתי בימים האחרונים עם כמה וכמה גורמים במערכת הביטחון, והנה כמה דוגמאות. למשל, על הדוגמה שדיברת הרגע על הנושא של 28% מאזרחי מדינת ישראל שאין להם מיגון, כועסים על כך מאוד, כיוון שאומרים באנשי מבקר המדינה, היה לכם תקציב, קיבלתם תקציב לאנשי הבנייה והבינוי למיניהם, כן. הכנו התקציב הזה, יתרה מכך. נעלה שלב אחד נוסף. כשאנחנו אגב קובי פעם אחר פעם שומעים שאין, העורף לא מוכן, גם הדוח של אלוף בריק, גם עכשיו הדוח של מתניהו אנגלמן פעם אחר פעם. נכון, אבל הסיפור, מה נקרא מוכן או לא מוכן, הוא סיפור של שנים רבות ותמיד הוא יהיה קיים. האם הצבא מוכן ב-100%? אף פעם לא. האם מוכן 70% או 80%? התשובה היא כן. לכן כל הדברים האלה נבדקים ברמות כאלו. אבל הסיפור הגדול הוא דברים שאושרו. למשל דוגמה של התותח החדש של צה"ל. צה"ל כבר עובד 10 שנים ליטל, הנושא של תותח חדש, מאוד מודרני, מאוד מתקדם, עם טילים מדויקים, עם אפשרות לירי הכי טכנולוגי והכי מדויק שיש, בעלות של מיליארדים רבים, קרי ערך צוללות. במשך 10 שנים עבדו על כך, פנו להם כמה חברות, בסוף חברת אלביט זכתה במכרז זה, לא יודע איך, אבל עכשיו מתברר לפי הדוח שמבקר המדינה, לא קובי פינקלר, אלא מבקר המדינה אומר, אף אחד לא בדק את זה. זרוע היבשה לא בדקה את זה. האם יכול להיות שישנם חלופות אחרות? האם אותו סיפור כמו שהיה עם כיפת ברזל? האם אנחנו יכולים לדעת מה הצרכים של התותח הזה? יכול להיות שהוא היה נכון לפני 10 שנים, ולא יהיה נכון לשנת 2030. קחי דוגמה מכאן, סמוך אלינו, בית ראש הממשלה החדש. הוא תוכנן בשנת 2007. על פי כל התכנונים, השקיעו בו בממדים גדולים, תוכנית אב של 650 מיליון שקלים. היום העלו כבר מיליארד ו-200 מיליון שקלים. אבל מה? שבק אומר, בכלל לא ידעתי את המציאות היום, 2018, נבנתה מנהרה, נבנתה רכבת קלה שלא חשבו עליה, כן. ולכן הפרויקט הזה מוקפא. כלומר, מהכסף שלי ושל... איכשהו גם כל הבירוקרטיה הישראלית תמיד גורמת להכל להיות יותר מסורבלי, משך על פני יותר זמן, אישורים... אנחנו יודעים איך זה עובד בישראל. זה סיפור אחד, אבל איך זה השב"כ לא היה מעורב, ועכשיו אומר, אני לא יכול להבטיח את הדבר כזה. יש כאן מנהרה,
כניסות לירושלים אחרות, זה לא בתוואי שהיה לפני 12 שנים או 13 שנים ב-2007, ולכן הפרויקט הזה מוקפא, והם מחפשים עכשיו, לפי המלצת הדוח והמלצת השבק, מקום חלופי. אחרי שבנו את כל היסודות ותכננו את הכל, הולך לתכנון. דוגמה האחרונה מן המינוריות של הדברים הללו, הסיוע האמריקני. הסיוע האמריקני הוא ל-10 שנים, כבר חלפו להם 3 שנים, אבל הסיוע האמריקני מדבר על כך שעד השנה הרביעית, ישראל תוכל להשתמש גם בתוצרת מקומית. לא חשבו על כך שהחל מהשנה החמישית ואילך, לא יוכלו להשתמש. כלומר, התוצרת המקומית שעליה אנחנו עושים כל הזמן את הדגל, שקנו כחול לבן, תלך לתמיון. ופעם אחר פעם הדוחות הללו שמקים ומתיחים בפרצופה של המדינה וגם של צה"ל, נקווה שיסיקו את המסקנות. קובי פינקלר, תודה רבה לך, תודה. לעניין הבא, טוויטר, פייסבוק, גוגל וטיק טוק, ארבע מהרשתות החברתיות וענקיות האינטרנט הגדולות בעולם, הגיעו היום לכנסת לשימוע פומבי בנוגע לאנטישמיות ברשתות החברתיות. יושב ראש ועדת העלייה והקליטה, חבר הכנסת דוד ביטן וחברת הכנסת מיכל קוטלר, קיימו את הדיון על מדיניות החברות שמאפשרת העלאת פוסטים וציוצים אנטישמיים. בדיון קודם שנערך לפני שבוע בוועדה, הודתה טוויטר שקריאות לרצח עם הן לגיטימיות ולא מפרות את מדיניותה בניגוד להתבטאויות בנושאים פוליטיים. הנה דברים שאמרה היום חברת הכנסת מיכל קוטלר ליערה זרד בערוץ 20. אמר עוד דבר אחד, כן. הגדרת IHRA כוללת נושא מאוד חשוב. היא כוללת את הדלגיטימציה, דמוניזציה והמוסר הכפול נגד מדינת ישראל. וזה נוגע במשהו שעלה היום, כיוון שיש מדינה אחת יהודית בעולם. מדינה אחת. ואם אנחנו אומרים שהכל לגיטימי, זאת אומרת צריך להגן על אנשים, קבוצות, דתות, מוצאים אתניים, ועל כולם צריך להגן. אבל כשקוראים להשמדת מדינה, זה עובר את הפלטפורמות הדיגיטליות. מדינה היחידה בעולם שקוראים להשמדתה. בדיוק, יערה. כן, בינתיים האנטישמיות ברשתות נמשכת. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נתוני התמותה האמיתיים מנגיף הקורונה באיראן נחשפים היום. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, בית המשפט העריך היום בארבעה ימים את מעצרה של ליטל ברסי, הגננת ובעלת הפעוטון ברמלה שבו נחשפה התעללות בילדים. השופטת זוהר דיבון סגל אמרה כי מהסרטונים שהובאו בחקירה עולה חשד כי האלימות בגן הפכה לשגרה וכי הגננת הייתה מודעת לכך ולא עשתה דבר. מציפייה ממושכת בסרטונים היא כתבה עולה תמונה מזעזעת של אלימות שהופעלה מצד ארבע סייעות בגן, כך אמרה השופטת. הנה דברים שאמר היום חבר הכנסת מהליכוד, אופיר כץ. ליבי עם ההורים שנאלצים לעבור את הסיוט הנורא מכל. שוחחתי איתם היום, חיזקתי אותם. כולנו מזדעזעים כל פעם כשנחשף בפנינו מקרה התעללות באותן פעוטות. הצעת החוק שלי נועדה לייצר הרתעה ונועדה לשים קץ לענישה מגוחכת שהסתיימה בעבודות שירות, מתן כנסות. מתעללת כזאת שהורשעה, תשב בכלא. לצערי, משרד המשפטים מתנגד להצעת החוק שלי כלשונה, ומבקש לאפשר ענישה של עבודות שירות לאותן פושעות. אני לא אסכים לכך ולא אתפשר על כך. אאבק עד אשר החוק יחוקק כלשונו. מי שהתעללה בפעוטות, תשב בכלא. לא פחות מכך. רשת BBC בשפה הפרסית מדווחת הבוקר כי מספר המתים ברפובליקה האסלאמית מנגיף הקורונה גבוה כמעט פי שלושה מהמספר הרשמי שעליו מדווחות הרשויות, ולמעשה מגיע ל-42 אלף מתים. מצטרף אלינו רני אמרני, מנהל רדיו רן בפרסית. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כאמור, לאורך כל התקופה הזו, משרד הבריאות באיראן דיווח על משהו כמו 14 אלף מתים, ועכשיו אנחנו מגלים שמדובר בלמעשה פי שלושה? כן, היום דיווחו על 16,970 משרד הבריאות האיראנית, וכמובן במקורות האופוזיציה בכלל מדווחים על 80,000, בביסי היום אומר על 42,000. כמובן יש אי אמת במה שאומרים המשטר האיראני, בדרך כלל כמובן כי זה יראה לאוזלת יד שלהם וכישלון במשבר הקורונה, אז לכן מנסים, יש הרבה אנשים שמתים מקורונה, אבל הם מדווחים אותם
כאילו מתו ממחלות אחרות, כאילו מחלות ריאות, מחלת סכרת, דברים אחרים, ולא בדיוק מהקורונה. כן, כי למעשה מאוד קל באיראן להחליט מה שהם רוצים, לדווח על מה שהם רוצים, אין שום בעיה, ואפשר גם להניח שהמצב הכלכלי המאוד קשה של המדינה, תחת הסנקציות האמריקניות, הביא אותם לרצות לשדר תמונת מצב אחרת לעולם. נכון, וגם בכלל התשתיות באיראן, המשרד הבריאות האיראני, הבתי חולים, הם לא יכולים לעמוד במשבר כזה גדול, כמובן, וזה בגלל, לכן הם לא רוצים להקרין את זה החוצה ומנסים להראות שזה לא נכון. וכמובן גם, כמו שהוא אמר, מצב הכלכלי באיראן גרוע מאוד, עקב החרמים, עקב החרם של מדינות המערב, חלק ממדינות המערב, ויציאת אמריקה מהסכם הגרעין, וכמובן זה הביא אותם למצב מאוד מאוד קשה. ונכון, עכשיו האיראנים מנסים לברוח מזה, דרך הסכם שעשו השבוע עם סין, כן. הסכם של, שמביא לאיראן, מקנה לאיראן 400 מיליארד דולר. הסכם אגב שנחתם ל-25 שנה, שיכולים להשתמש בכל המשאבים הטבעיים של מפרץ הפרסי וים האומן וכולי, שיכולים כל המ... וכמובן זה גם גרם להתנגדות ומרד אצל האזרחים האיראנים שרואים בזה מכירת המדינה, מכירת המשאבי המדינה לסין עבור כסף, כדי שכמובן שלטון האסלאם יגיע לכל המטרות שלו במזרח התיכון וכו'. היום מרק פומפאו, משרד החוץ האמריקאי, אמר שכמובן זה סכנה לישראל ולמדינות במזרח התיכון, כי כמובן כל כסף הזה ילך לנשק, והנשק שיגיע מסין זה יכול לעשות מהומות במזרח התיכון בכלל, וכמובן הכסף ילך לטרור וכו'. כן, אין ספק. רני אמרני, מנהל רדיו רן בפרסית, אולי משפט על הרדיו, למי שלא מכיר, אני לא מכירה. כן, רדיו רן כבר מעל 10 שנים שאנחנו משדרים בשפה הפרסית, יש לנו הרבה מאזינים מתוך איראן וגם מכל העולם, כמובן מתוך איראן, כי הם הרבה קשובים למה שקורה ומה שאנחנו אומרים, כי אנחנו באמת מספרים הרבה דברים שלא מספרים אצלהם בחדשות, וכמובן כל ערב שיש לנו חדשות, עורך אותו מר מנשה אמיר עם שיתוף פעולה עם אתר פיים ישראל, שאנחנו משדרים את כל החדשות האלה, וזה כמובן נותן פן אחר של החדשות באיראני. פן אחר של ישראל וחדשות לא מטווחות. כמובן לא מטווחות, וגם כמובן הסברה ישראלית טובה שאנחנו נעשה מול העם האיראני, וזה יביא שלום בין העמים ולא מלחמה. חשוב, חשוב מאוד. רני אמרני, תודה רבה, תודה. תודה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחריה נהיה עם הארגון שמעניק בית חם ויד מחבקת לילדים ובני נוער בסיכון, וגם עם עלייה מרגשת במיוחד מצרפת. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אור שלום הוא ארגון המטפל בילדים ונוער בסיכון שעברו הזנחה הורית קשה והתעללות. מעל 40 שנים שהארגון מעניק הגנה מיידית, בית חם ויד מחבקת, משפחה לילדים שנותרו ללא בית. ונמצאת איתנו עכשיו נעמי ליברמן, סמנכלית קשרי חוץ בארגון אור שלום. שלום. ערב טוב ליטל. אז ספרי לנו על הארגון המיוחד הזה. בשמחה רבה. אז ארגון אור שלום, כמו שאמרת, ארגון הוותיק הגדול ביותר, שמעניק בית חם ומטפל בעצם בילדים שהוצאו מהבית עקב התעללות, הזנחה, חוסר מסוגלות הורית, מקרי קיצון באמת. אור שלום במשך 40 השנים האחרונות טיפל בעשרות אלפי ילדים, בעיקר באמצעות משפחות האומנה שלנו ובאמצעות המעונות המשפחתיים שלנו, שהם בתים בקהילה, בתים לכל דבר ועניין, עד 12 ילדים עם הורי בית שגרים יחד איתם. יש לנו גם ארגון בוגרים שמטפל בצעירים שלנו מגיל 18 עד גיל 27, מעניק להם יכולת לצאת לעצמאות, לשירות צבאי משמעותי מלא. כשלמעשה גם מגיעות אליכן משפחות אומנה, נכון? שיכולות לאמץ את הילדים, ומאוד מעניין אותי לדבר איתך על זה, מה הקריטריונים להפוך להיות משפחת אומנה, ולכמה זמן אפשר לאמץ למעשה ילד? אז אנחנו באמת צריכים להבדיל רגע בין אומנה ואימוץ. אומנה זה פתרון זמני. אנחנו מטפלים בילדים שיוצאים לאומנה, משפחות שהן מתנדבות, בעצם משפחות עם שליחות גדולה ואהבה גדולה בלב, שיוצאים לאיזשהו מסע ומוכנים לפתוח את הבית ואת הלב, וילד שהם לא יודעים עליו כמעט כלום. כשהאומנה הוא בעצם בהגדרה שלו פתרון זמני. הוא יכול להיות זמני עד שההורים הביולוגיים משתקמים ויכולים בעצם לקחת את הילדים בחזרה, או שהוא יכול להיות זמני עד גיל 18, ואז בעצם משפחת האומנה הופכת להיות משפחה לכל דבר ועניין, ונשארת לפעמים עם הילדים שלנו גם הרבה מעבר לגיל 18.
כן. ובעצם איך אפשר לבוא להיות משפחה שמנדבת את עצמה לאומנה? מה הקריטריונים? קודם כל, הקריטריונים הם באמת זוג הורים עם ילדים לא מאוד קטנים בבית, שאין קריטריונים שהם לגמרי קשיחים, אבל יש איזושהי ציפייה שהם מעל גיל 50, שהילדים כבר בגרו, שהם בסך הכל שכל בני הבית מסכימים שאומנה זה משהו שכולם רוצים לעשות. זה מאוד חשוב שכולם יהיו, באמת ירצו את הדבר הזה, כי זה באמת מלא אתגרים, אז זה גם, זה עבודה של כל המשפחה, של בני הזוג, וגם האחים האומנים, האחים הקולטים, הם חלק מאוד מאוד חשוב בקליטה של ילד חדש לתוך המשפחה, וגם את זה בודקים. אנחנו יודעים, אנחנו יודעים באמת, נעמי, בתקופה הזו שלא מעט עמותות קורסות תחת הנטל הכלכלי בשל המשבר הכלכלי עם הקורונה, מעט מאוד תרומות בימים האלה. מה מצבכם? אז קודם כל, באמת אנחנו בפול קפסיטי. אני יכולה להגיד שיש גידול בילדים שהיו צריך להוציא אותם מהבית עקב באמת מצבי הלחץ של הקורונה. ואנחנו נערכים לטיפול בילדים האלה בכל מצב, חירום, בהתראה של 24 שעות, בהתראה מיידית. אנחנו באמת מוצאים מענה לכל ילד. אני חייבת להגיד שגם אנחנו בתקופת הקורונה צריכים לתת לילדים עוד צוות ועוד השמה ועוד טיפולים ועוד שירותים, והתקופה הזאת היא כלכלית לא פשוטה, ולכן אנחנו באמת, ואנחנו יודעים גם שהתרומות תרדנה גם מהארץ וגם מחול, ולכן אני באמת קוראת לכל מי שרוצה להשתתף בדבר הנפלא הזה שנקרא עשייה למען ילדים באור שלום, יכול להתנדב, מוזמן להתנדב כמשפחת אומנה, ואם לא, אז לתרום. הכל נמצא באתר שלנו, אתם מוזמנים להיכנס. כן, אנחנו גם נעודד אותם לעשות את זה. נעמי ליברמן, סמנכלית קשרי חוץ בארגון אור שלום, תודה רבה ותמשיכו עם העשייה הברוכה הזו. תודה. תודה רבה לך ולילה טוב. רגע לפני סיום, אנחנו רוצים להיפרד על רקע התמונות האלו. 140 עולים חדשים שנחתו ממש הערב הגיעו לכאן מצרפת, ביניהם 60 ילדים. הם הגיעו לכאן בטיסה מיוחדת של הקרן לידידות, בשיתוף עם משרד העלייה והקליטה. נכחה שם גם שרת העלייה והקליטה פנינה תמנו שטה ונשיאת הקרן לידידות יעל אקשטיין. הם קיבלו את העולים עם ירידתם מהמטוס, וכמה זה מרגש בתקופה הלא פשוטה הזו, אנשים שמחליטים לעזוב הכל ולעלות לכאן לארץ ישראל. ברוכים הבאים הביתה ושיהיה לכם המון בהצלחה. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו ב9, הפטריוטים עם ינון מגל, וב10, האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.